Minga zagatana jarak na armali Kahuške mokra Minga zagatan ahav et hod maalata Ahav otra kolka Hod maalata ita beetsem hakdani Yafa me'en kvota Hod maalata gam lo yada Shebaolam Yish minga zagatan Hi lo haifa bo mabat Af lo ze lo אכפת עליה, הוא חלם תמיד בין הקומות במעלית היא כל כך יפה הייתה הוד מעלתה יום אחד הופיע ג'ק ספסר האימורים בנש למסוכן מחבק בכל כוחו בהוד מעלתה ישר בלקקה עוד מעלתה התגלגלה במדרגות למטה עד סופה היא הראשונה שנשאר שם הידה זה פינגס הקטן היא לא העיפה במבט אך לא זה לא היה נכפת הוא לא ידע על מה הופתה אך הוא מיהר לעזרתה כי בעיניו תמיד הייתה עוד מעלתה הרופא הביט בה וקבע זה אבוד אין מה לעשות כי אם חוט שברה כזה היא לא תוכל לזוז גם לא לעמוד כל האזרחים אותה השאירו לבד טוב למי הזמן והוא היחיד שנשאר שם על ידה זה פינגס הקטן איפה בו מבט, אך לא זה לא היה איכפת הולך חדרו חדרו עצר ובזהירות אותה גרר כי בשבילו היא עוד הייתה עוד מעלתה פחדו ימים, עברו שנים יום אחד הודיע, קר לי פינגס הוא ניסה לדרום החם ארוכה דרך בין כסף למסע דחף אותי לשם הוא דחף ברגל את כיסא הגלגלים אפילו לא נתן הוא דחף ברגל 1,300 מילים זה פינגס הקטן היא לא העיפה בו מבט והוא ימים רבים צער ועם כיסא הגלגלים בכפר לכפר ללא מילים כי בשבילו היא עוד הייתה הוד מעלתה שהגיעו ועצרו ממש לחוף הים היא אמרה פתאום רד על שני ברכך רד הפינגס הקטן כי הגיע היום מהיום אביר תהיה להוד מעלתה דיבר בא הזמן אביבה, בוא נשכנינה בוא פינגס הקטן והוא נשק רכות רכות בשתי שפתיה הסדוקות הוא מחה את הרפאות מלחייה העצמוקות וכך נפחה את נשמתה הוד מעלתה למחרת היום כתבו פתאום מסמרטיטון משהו מוזר פינגס הקטן נכנס לפתע למלון בעיקת היער את גבו שברו במכות במות ברזל כמו כשטן לכולם אמרו מה זה קרה לזזל ופינגס הקטן אבל הוא לא השפיל מבט גם כשהגיע למשפט ולא גילה כי התייר היה פשוט אותו ספסר אשר הפיל בחבטה את עוד מעלתה שעלה בצעדקה על הכיסא המחושמן על השקט ומחייך
ולא הסביר על מה ואיך, כי הוא נזכר בנשיקתה של הוד מעלתה.